הדמוקרטיה של הקהל הכל של המדינה היום אגב צריכה שאנחנו מבינים אנחנו בביטים על הדפה ה-74 במקום זה היום גבלנו כן, אז כן אני לא חושב שאני לא רוצה שאני אעבור את טכניקה כאן בשרם גם נושא נראה ודבים עוד מעט נצא למסע הלוויה, אתם תראו לה להרצל, בשעה 6, בטקס, טקס הלוויה בברכת גדולי האומה. בהרצל ובירושלים, בין יתר המספידים, כמובן גם נצא למסעים, גם באנאפי. פשוט אישה שרדה בשקט עם אנשים שזרוקים לה. אני הייתי איתה איזה 55 שנים. אז יומיים. את יודעת מה, רגע אמרתי דבר שפתאום הבנתי שזה ככה היה. פתאום, אבל אנחנו באמת גם עם מי יכולה. אי אפשר היה לטעות בה, זה תודה רבה. באמת תודה רבה לכולכם על תשומת הלב, תודה רבה. במיוחד, במיוחד בנו. תודה רבה, תודה. לי זה לא מגיע, מגיע לך. גם לך מגיע.